כי זה נותן לי שקט, זה נותן לי בית, גם פה, גם שם. טולמן שכבר מכירים את כל המותגים הטובים ביותר, והם גם מביאים את המותגים הטובים ביותר. אתה יודע, היה לי פעם איזה סיפור שנכנס שם לאיזה חברה, מרי איטליה. טולמן מילאנו מגיעים בצורה מסודרת, אפשר לחוות את כל מה שכל אחד מהברנדים יכול להציע, הרבה יותר מאשר אולמות בארץ. שאף אחד לא יודע מה היא בכלל, נכנס לחנות ראיתי מדהימן, רואה דברים טורפים, פיאט, כיסא בצורת פיאט 500, יש לי דברים מאוד מיוחדים. אתה צריך מישהו שיטפל בך, מישהו שיחבק אותך כשקשה לך. אתה מצליח לסגור בית שלם, הכל כולל הכל, כולל הבדים, הלקוח שקט, אתה רגוע. והתלהבתי, אני שואל אותם, מי סיפור אמיתי, אני אומר להם, יש לכם מישהו בישראל? והם אומרים, כן, טולמנס. אני חושב שלטולמן זה איזה סוג של הבנה כללית, איך מתנהל או מתנהלת בחירה של לקוחות. בגלל האנשים, בגלל השירות, בגלל היחס, בגלל הקשרים, ולא פחות, בגלל המחיר. וזה מאוד נוח ללכת עם מישהו שלא רק מכיר תחנויות, תחנויות גם אפשר למצוא באינטרנט, אלא לוקח אותך בצורה מסודרת. זה בעצם מבחינתי ליהנות מכל העולמות ולתת ללקוח את הטוב ביותר. ומספיק, אתה יכול לדבר שעה, אין לי בעיה.